שלנו תמיד ראשונים? למה תמיד בסיירת? למה תמיד ביחידה הנבחרת? למה שלנו תמיד ראשונים ברשימת הנופלים עטופים במסגרת? למה בנים יורים ובוכים? כבר למדנו, אפשר גם אחרת. לאן אני הולך? הראל, עדיין במדים, הלחין למילים שכתבו הוא ותימור, שתחזרו לנו בריאים הביתה. בבקשה, הראל. איך אוכל לצאת להילחם? איך אוכל לצאת? תגידי איך, כשכל מה שהלב רוצה אותך רק לחבק. אני יודע לא רבים חזרו משם, את יודעת זה לחינם, ואני לא גיבור, לא כמו שכולם, בלי סיבה לשפוך סתם דם. איך אוכל לצאת להילחם? איך אוכל לצאת? אני שואל, כשדם נשפך ללא רחם, לאן אני הולך? וכשאחזור ידעתי לי חזקה, ספגי אותי אל תוך לחייך, למדי אותי לצחוק שוב מחדש, למדי גם לחייך. בצפון תל אביב חוגגים בוודאי, בפאבים חשוכים. החיילים של מחר הם היום שתיינים מוצלחים, ובמרחק די סביר כאן אצלנו ילדה יורים ובוכים. אני אוהב אותך נורא, בואי נהיה סתם אזרחים. בדרום תל אביב ממשיכים הפשעים, משחדים ולא הולכים, ורק את ואני עוד עומדים, שותקים, בוכים. במרחק די סביר של ארץ קרובה, לא רואים את הפרחים. אני אוהב אותך נורא, בואי נהיה סתם אזרחים. בואי נהיה סתם אזרחים. ולכל אלה שחזרו אלינו אחרי טיול גדול בעולם וחזרו הביתה, לשוב מדרך רחוקה, לשוב מנדודים, לשוב